כן, רצינו לדבר עם בני החבורה, אולי כולם יעזרו לי פה, אני גם באתי ללבן את הסוגיות, כן? לגבי תענית חלום בשבתות וימים טובים. למדנו בסימן בסוגיה הקודמת, ברש מ"ט, צובר מ"ט, לגבי תענית חלום, שם דובר לגבי ערב שבת. אז רבי יוסף הביא, שלכאורה לכולם, אבל יש בזה מחלוקת, יש בזה דעות שפקפקו על זה, שהוא דן שם לגבי אם צריך להשלים, חייב להשלים, לא חייב, אם ירצה, לא ירצה, אבל בתענית חלום, כיוון שזה משום גזרה, שמא לא תתבטא לו, כתב רבי יוסף שכן ישלים. אז משום הסכנה, שלא, אולי זה לא יועיל לו, אז כתב שכן ישלים. אבל למה הוא כתב את זה? הוא אמר שאפילו בשבת מותר להתענות תענית חלום. ומאיפה המקור הזה, אפילו בשבת מותר להתענות? אז יש את המקור הזה, הגמרא בשבת, איפה זה? בי"א עמוד א', הגמרא אומרת, אמר רב, יפה תענית לחלום כאש לנאורת. מה הכוונה? כמו שהאש היא שורפת מחלה את הסיבים שיוצאים מהפשטן, ממש מתקלה מהר, ככה התענית יפה לחלום, כן? זה ממש יכול לבטל את החלום הרע שבן אדם חלם. אמר רב חיסדא ובו ביום, כן, הוא חלם בלילה, אז למחרת ממש יקום, ואמר רב יוסף אפילו בשבת, כן, אפילו בשבת בן אדם שחלם חלום, כתוב לכאורה שצריך להתענות, כן, ועל רב יוסף יש פה עוד, כנראה זה נפסק להלכה, כמו שנראה בהמשך. זה הגמרא בשבת, ויש את הגמרא בברכות, בל"א עמוד ב', הגמרא אומרת, ואמר רבי אליעזר משום רבי יוסי בן זמרה, כל היושב בתענית בשבת, קוראים לו גזר דינו של 70 שנה. עד כדי כך, אדם שיושב בתענית בשבת, הראשונים מסבירים, התוספות, פירש הרח של תענית חלום, כן, מסבירים שמדובר שם בתענית חלום. מה כתוב? שקוראים לו גזר דינו של 70 שנה. מה הכוונה? אפילו בן אדם חטא, נגזר עליו 70 שנה של סבל ורעות, זה יושב בשבת, זה מתכפר לו. למה? מסביר רש"י של 70 שנה, כלומר, אפילו נגזר עליו מנעוריו, לפי שתענית קשה בשבת, לפי שהכל מתענגים בו והוא מתענה. כן, לכאורה בשבת כולם מתענגים, כמו שיודעים, כולם מתענגים בשבת, והוא יושב בתענית. זה אפילו יותר מיום חול רגיל. אז אפילו זה יותר כמו שהסבירו האחרונים, שההשפעה של התענית בשבת היא יותר חזקה מימות החול. למה? כי כמו שהסברנו, כיוון שבשבת זה יותר קשה, כולם מתענגים והוא מתענה, לכן מעניין זה מתכפר לו, כמו שמביא הריטב"א שם, שלגבי חוטא שמתחרט על מעשיו ורוצה לשוב אל השם בלבב שלם, אז הוא מסביר, כשבן אדם צם בזמן שאחרים מתענגים, בוודאי תשובתו מה שלמה, וקוראים לו כל הגזרות הקשות שנגזרו עליו. יפה. ולכאורה, אפילו שלכאורה שבשבת אסור להתענות, אבל כיוון שזה משום לכפר על החלום שהוא ראה, כמו שהביאו הראשונים שם בערבן בשם רבנו חננאל, שהוא אומר שקיבלו מרבותיהם שיושב בתענית בשבת החלום, לכאורה למה הוא ישב בתענית? כיוון שהראו לו משהו, מגלמים לו את אוזנו על ידי החלום, מה שעתיד לבוא עליו, והוא מרגיש שהוא מתענה וחוזר בתשובה שלמה, אפילו חטא כל שנותיו שהם 70 שנה, הקדוש ברוך הוא מוחל לו, לפי שבשבת סעודתו בתענוגים, והוא מונע עצמו ממנה, קשה לו הדבר ביותר מתענית של חול, לכן השכר שבשבת, מה שרבי אליעזר הביא, אפילו 70 שנה, זה נמחה לו. ולכאורה, כך פסק הרמב"ם בהלכות תעניות בפרק א' הלכה י"ב. הרואה חלום רע שצריך להתענות למחר, כדי שישוב יתעורר במעשיו ויחפש בהם וישוב בתשובה. הוא מתענה אפילו בשבת, כן? ברד מפורש, מתענה אפילו בשבת. הוא מתפלל עלינו בכל תפילה, אבל פי שלא קיבל תעניתו מבעוד יום. אפילו שלא קיבל תענית, ולכאורה, אם הוא לא קיבל תענית, לכאורה זה לא מועיל, אבל שום החלום הרע, הוא יכול להתענות אפילו שהוא לא קיבל, אבל אפילו אחי, הגמרא ממשיכה שמה, אבל כיוון שהוא התענה בשבת, אבל פי כן חוזרים ונפרעים ממנו דין עונג שבת. לכאורה יש פה איזה חטא מסוים, כן? אחרי הכל זה בשבת זה עונג, והוא צם, נפרעים ממנו עונג שבת. אומרת הגמרא, מה התקנתם? מה התקנה שלו כדי לכפר על משהו שעה בשבת? אומרת הגמרא, אמר רב נחמן בר יצחק ליטב תענית לתעניתה, הכוונה יחזור ויתענה ביום חול. אחרי הכל הוא, נכון שזה התענית טובה לחלום ולכפר וזה, אבל אחרי הכל הוא ישב בשבת ביטל עונג שבת, כן? דאורייתא לכאורה, כן? יש בזה מחלוקת, אבל אנחנו יודעים לכאורה, הרבה אחרונים כתוב שזה דאורייתא. ולכאורה, אף על פי שהרמב"ם עצמו כתב
שבשבת וביום טוב, מה הדין? אסור להתענות, שכתוב שם לגבי הבן אדם שנשבע להתענות בשבת ויום טוב, חייב מלקות מן התורה. למה? כיוון שזה שבועת שווא, שהוא נשבע לבטל את המצווה, בשבת יש מצווה להתענג והוא ביטל את המצווה, אז לכאורה זה שלב חטא. ולכאורה, כך פסקו, הטור, השולחן ערוך, עוד מעט אנחנו הקדמנו את המאוחר קצת, זה בסימן רפ"ח, לכמן. אנחנו רואים את הסוגיה שם לגבי חלומות, שאסור להתענות, מתי אסור, מתי מותר, איזה חלומות. אז לכאורה, אף על פי שאסור להתענות בשבת, אבל כותבים האחרונים, תראו לו חז"ל, בהתענות בשבת, כיוון שסעודת שבת היא משום וקראת על שבת עונג, וכיוון שהוא יודע, כשהוא יושב בתענית וחוזר בתשובה, אז קורא לו גזר דינו, אין לך עונג גדול מזה. כן, הוא מביא פה הרב, שהרבה ראשונים כתבו את זה, כן? כיוון זה העונג שלו, כדי שיתכפר לו התענית שהוא, החלום שהוא ראה, אז לכן מה? זה מועיל לו. אבל לכאורה היינו ראשונים שחלקו על זה, כמו שהביא הבית יוסף ברפ"ח בסעיף A, ורבנו כתב וסימן תקס"ח בשם רב אמרה, ורבנו קולמנוס שבזמן הזה אין ניתנות תענית חלום בשבת, שאין לנו בקיאים בפתרון החלומות, לידע איזה רע ואיזה טוב. ואין מתענים מספק, וכן כתב ועזרי עד כאן לשונו. לכאורה, הבית יוסף מביא את הראשונים, ורבי קולמנוס ועוד, שכתבו שבזמן הזה לא מתענים בשבת ויום טוב. למה? אדם לא יודע איזה חלום רע, איזה חלום טוב, מה בדיוק, מה מדובר. זה לפעמים חלומות לא בדיוק נכונים, אז לכן הוא מביא שלא להתענות. זה בשם אביעזרי. אחר כך הוא הביא בשם הגאון אשרי, הביא דברים הללו, ואחר כך כתב בזמן הזה שמתענים בשבת תענית חלום, וכן היו נוהגים רבותינו, כן? ואחר כך הוא מביא הבית יוסף, אבל כן נוהגים להתענות, ואם הוא תענית חכם ישב כל היום ונבוד בתעניתו ויתכפר לו. וממשיך הבית יוסף, העולם אומרים, שנמצא בספרים קדמונים, שאל ג' חלומות מתענים בשבת, ואלו הם הרואה ספר תורה שנשרף, או יום הכיפורים בשעת נעילה, או קורות ביתו, או שיניו נפלו, ויש אומרים, הרואה יום הכיפורים אפילו שלא בשעת נעילה, ויש אומרים, הקורא בספר תורה, ויש אומרים, הרואה שנושא אישה, ומוסיף בבדק הבית, ועד הרואה שיניו שנפלו, דווקא שיניו, אבל לחייו שנפלו, זה טוב. למה? כי מתו היוצאים עליו רעה, והוא ממשיך הרעה, ונראה לי שגם החלומות שבפרק הרואה שמה, שהם חלומות רעים, גם מתענים עליהם. לכאורה בית יוסף כותב. לכאורה פסקו בזה להלכה, כן, כל הדין של החלומות. זה בית יוסף, ועכשיו לכאורה השולחן ערוך גם כתב, ברפ"ח כתב השולחן ערוך, ומותר להתענות בו תענית חלום, כדי שיקרא גזר דינו, וצריך להתענות ביום ראשון כדי לא, אז לכאורה גם השולחן ערוך פסק, שמותר להתענות בו, כן, תענית חלום. אם השולחן ערוך פסק לכאורה, זה דין שצריך לנהוג אותו. אבל לכאורה ראינו באחרונים, כן, כמו שהביאו הפוסקים, שהיום לכאורה לא כזה נהגו להתענות. מה הפשר בזה, כאילו? למה היום לא... איך? כנראה אף אחד לא חולם. שלא מוזר, כן, מה... אפילו ביום חול לא מתעניין. אין לנו בקיאים בפתרון החול. לכאורה, כן. אפילו ביום חול לכאורה לא מתעניין. לא, ביום חול רביע לא יגיד לו לא להתענות. כן. אבל ביום שבת אסור לו כי זה ספק, אז תתן על הספק. לא. הוא שם רביע, חשבתי שהרב או משהו אחר. השאלה שלו זה אפילו ביום חול הם לא מתענים. בטח, כן. זה גם נידון בפוסקים, כן, הרב מביא שם לגבי 6... איזה פוסקים אומרים ש... לא, מי הם? ראינו כל כך הבאנו את הרבי קולמנוס שם. לא הראשונים. אמרת האחרונים. האחרונים, תמת החידה כתב שהיום בכלל לא נהגו להתענות, כן, זה... כמו שיש בזה אריכות גדולה, אני לא... מה זה תענית יחיד? מה הכוונה? מה האריכות שלה? תמת הרב מביא שם לגבי הטבת חלום בשבת, כן? בחזון עובדיה בברכות, עמוד שפ"ג. שם הוא מביא שהרבה האחרונים כתבו, תמת, בהלכה הוא מביא את הרב אמרה בשם רבי קולמנוס, שבזמן הזה אין להתענות, אין חלום, כי אין לנו בקיאים בפתרון החלומות, לדעת איזה חלום רע ואיזה חלום טוב. זה בכלל על שבת. תמת הוא מביא זה גם הוא הזכיר פה את שבת, אבל גם לא לגבי שבת, כן, נכון? מה זה לא יודעים? יש אבל בגמרא, נפלו שיניו וכתוב. כן, נכון, אבל הוא מביא, אז הוא מביא, כמו שהבאנו שזה מחלוקת בראשונים לכאורה. ויש, בכלל, קודם כל יש תשובת הרשב"א.
הרשב"א כותב שזה לא חובה. מה כתוב בגמרא? יפה תענית לחלום כי יש לה נאורת. לא כתוב חובה שם? לא כתוב חובה. הוא אומר, לכן התירו להתענות, אפילו בשבת. אבל לחייב אותו תענית? אבל אתה רואה מצד שני, למה הוא צריך ללמד את התענית לתענית? אחרי הכל הוא עשה פה איזה משהו לא... נכון, אבל האחרונים לכאורה רואים מכל האחרונים שהם כתבו, זה מחלוקת, כמו שהוא מביא את החידה, שהפוסקים הוכיחו שבשם הרב מטה יהודה שביות שיש מחלוקת אם חובה להתענות או לא, או מותר, לכן הוא כתב לא יתענה תענית לחלום בשבת. אפילו יש מחלוקת גם על מה שכתב רבי יוסף, בחלומות שמובאים בגמרא. כן, אפילו החלומות האלה. אז זה מה המחלוקת. הגימל דברים האלה אפילו. זה מה הצד השני, מה הצד שלא להתענות, שיעשו להתענות. הרי מילא על החלומות שהם לא כתובים מפורש, אז רבי קלונימוס אמר, אנחנו לא בקים, אז מספק לא מתענים בשבת. הוא אמר את זה על החלומות שלא בקים רבי קלונימוס אמר? כן, מפורש, בגלל שלא בקים, אז מספק לא מתענים בשבת, ספק. על הגימל חלומות האלה. נראה לי זה הולך על כל החלומות, לא? רבי קלונימוס אין לו מה לענות. הוא לא דיבר על זה, הוא אומר... גם על אלה הוא דיבר, הוא מאמין, אבל מהבית יוסף לא משמע ככה. לא, הבית יוסף מביא אותו, ואחר כך הוא אומר שבחלומות האלה נוהגים כן. מה הכוונה? שהוא אומר לא. לא, שהוא אומר גם על אלה לא, ואני חולק, לא, על זה כן. למה להגיד את זה? כי ככה משהו שזה הוא מביא שני דעות. תמיד, אומר אנחנו לא מתענים. הוא גם ידע את החלומות האלה שכתוב כן, בגמרא. אבל הבית יוסף אומר, זה לא נשמע מחלוקת, זה נשמע תוספת. מה הלשון שלו? לא, אבל האחרונים מדברים גם על גימל החלומות האלו. כמו שהוא מביא את השלה פה. השלה כותב, ראיתי רבים שמתענית תענית לחלום בשבת כשנפשם עגומה עליהם. אולם באמת אין להתענות בזמן הזה תענית לחלום בשבת. כי אנחנו לא בקיאים בפתרון החלומות. הוא ממשיך, וגם באלו הגימל תעניות שבשולחן ערוך, שלכאורה זה נפסק להלכה, אומר נראה של להתענות. אלא כן נפשו עגומה עליו ביותר, שאז התענית הוא עונג לו. אבל אם לא כן, לא יתענק, הוא מבטל עונג שבת, משיג גבול כנסת שבת, ושולט ביום הקודש, ועתיד הקדוש ברוך הוא להענישו, הוא אומר. אבל זה שולחן ערוך, זה גמרא, איך? אבל זה מה שרציתי לשאול, כל האחרונים לכאורה. הוא מביא, אפילו ראשונים, הריבש כותב, כן? אז העולם אומרים, זה כאילו... לא כתבו כאן לפי זה, לא כתבו כאן, לפי שזה ממש כתב בשעה. מי לא כתבו? לא, אבל האחרונים דיברו על כל החלומות לכאורה, לא חילקו. רגע, אז הרב עובדיה פוסק לא להתענות? אז לכאורה עובדיה פוסק שלא יתענה, אפילו אם החלום הוא משלושה דברים, החלומות שהזכירו בשולחן ערוך, אפילו בזה לא יתענה. חובה להתענות, אז הוא לא היה אומר לא להתענות, כי זה נגד ההלכה. אבל כיוון שבלאו הכי זה לא חובה, זה רק עניין של מותר או אסור. אבל זה מה שהוא מביא, הרשב"א כתב, לכאורה, יפה, תענה לחלוק השנייה, אפילו השולחן ערוך ברש כף, שם שהוא מדבר לגבי, שם בברכות ההודעה שם, בשולחן ערוך, הוא מביא, יפה תענית לחלום כי יש לה נאורת. אבל הוא מביא שם בשם הראשונים האחרונים, שזה תמיד הוא מביא את הרשב"א, שזה לא חובה, לא כתוב שיהיה מצווה להתענות. הרב לא פוסק שאסור להתענות. יפה, כן, זה ודאי שלא. כשאף על פי שמותר, אבל לכאורה מי שנפשו כן עגומה עליו, אז מותר לו. הוא כותב שמותר לו. אבל הוא חייב. אבל זה השאלה, אני רציתי לשאול למה לא חובה, שולחן ערוך, רמב"ם. יש מישהו שכתב חובה להתענות? כאילו הרב אומר, המקור של הגמרא יפה, תענית יש לה נאורת, לא חובה. וגם השולחן ערוך פוסק שמותר. יפה, כתוב מותר להתענות בו, תענית חלום. לא חובה. נראה לי כל זה שדווקא נפשה עגומה. נפשה עגומה, אבל אין להתענות. יפה, הוא אומר, בסיכום, הרואה חלום רע בליל שבת, אין לו להתענות בשבת. אתה מת ביחי דעת, הוא כותב, הרואה חלום רע בשבת, אין לו להתענות בשבתות. אפילו אם החלום בשלושה חלומות רעים שהזכירו בשולחן ערוך. אז לכאורה צריך להבין, כאילו לכאורה היום זה משמע, שהיום השתנו הדברים, לכאורה מה השתנה? אז הרב הוא מביא הרבה הוא מביא בספר כף החיים, החידה, זה הלכה מאוד אקטואלית בזמן המלחמה. אז אנחנו נביא שנייה, כן, האמת הפסקי תשובות קצת מדבר על הדברים האלה, כן? אז הוא אומר בשם רבי אליהו הכהני תמרי שכתב שהנהג להורות לעז למי שחלם חלום בשבת שלא יתענה בשבת אלא ינהג עצמו מאכילה ושתייה רק שלא יסיר שיחה בטלה אלא יקרא בספר תהילים ויעסוק בתורה כל היום כולו כפי כוחו. אז גם פה הוא מביא מהכף החי מכל האחרונים האלה שכתבו שלא להתענות. עכשיו יש לו סוגיה בגמרא בברכות, יש מחלוק, יש סתירה לכאורה, כתוב פסוק אחד בחלום אדבר בו ומצד שני כתוב חלומות שב ידברו. כן, אז יש לזה עוד הוכחה, חלומות שב ידברו, כמו ששמואל היה אומר לכל מי שחלם חלום,
חלומות שם ודברו ולא אל תשגיח בהם, אז לכאורה סתירה, פעם חלום מדבר בו ופעם כתוב חלומות שם ודברו. אז דרך הגמרא, כאן על ידי מלאך, כאן על ידי שד. מה הכוונה? אם זה על ידי שד זה חלומות שם ודברו, ואם זה על ידי מלאך, בחלום מדבר בו. אז מביא הרב שלכאורה חלום זה אחד משושין בנבואה, ולא כל אחד זוכה שמלאך יבוא אליו ויגיד לו עתידות, יגיד לו דברים, זה צריך להיות השרידים אשר השם קורא להם, כן, ראיתי בני עלייה והם מועטים. לא מצינו את הדברים האלה, כן? את האמת, כן. הוא היה לו איזה דרגה מסוימת שם, לא יודע. אז הוא מביא פה הרב בשם רבי יהודה פתיה, כן? כי אתה, השדים יודעים שהדברים שבני אדם מקפידים עליהם ואם רואים אותם בחלום. השדים יודעים שהם יראו לאנשים דברים, אז זה מה שהוא אומר, כגון הורה שנפלו שינה וכזה בזה, לכן הם מראים אותם בבני אדם כדי לזהור אותם שיתענו עליהם, ולכן לא לחוש לחלומות כאלו, אלא אם כן קראו בשמו. וכותב הרב, ואם הבן אדם נוהג עצמו כל פעם בתעניות וזה, בלי לשאול חכם, שיגיד לו מה ההבדל בין מלאך לבין שד, ידע שהוא מעוטד בעיקר נורא בחלומות יותר קשים, רעים ומרים אלו. כן, בן אדם שחושש לכל מיני חלומות וזה, יהיה לו חלומות יותר קשים, כי השד שמח שלא הייתה הגיעתו להוריק עם האיש הזה. השד ידע שיש לו פה איזה קליינט טוב, וזה ידע, כן, שטוב לו לזה. לכן מה, הוא כותב, הוא רואה שיש לו אחד פה שאתה יודע, הם רוצים לענות אנשים, יש להם זה. אז רק נביא פה את הפסקי תשובות. וכאן מיודע הסיפור עם הרב עובדיה, שכמו סיפרו פה כמה חכמים, שאחד היה בא אליו ואומר לו, הרב, אני כל פעם בשבת מתענה. למה? אמר לו, אני כל פעם חולם חלומות וזה, הוא רואה דברים וזה. הרב אמר לו, השבת הזאת, אל תתענה. טוב, אמר לו, הרב, מה, לא יתענה חלומות? באמת הוא לא יתענה, ויותר הפסיקו לו החלומות. אז מכאן רואים שזה, כן, בזמן הזה זה חלומות פחות, זה לא מדברי. אז זה מה שהוא אומר, כיוון שאתה לא יכול לדעת. אז זה עוד סימנים, אבל בזה גם הפוסקים האחרונים דיברו שגם בזה לא יחשוש. אז הוא מביא פה הרב בפסקי תשובות, הנה בעניין החלומות כבר מציל עושה גדול הדורות האחרונים שהמיתו בעוד מדינת תשומת לב אליהם. כן, האחרונים כבר הפסיקו, כמו שהוא מביא פה בשם החזון איש, שאחד בא אליו ואמר חלמתי, אמר לו החזון איש, גם אני חלמתי חלומות שצריך להתענות עליהם אפילו בשבת, ולא חששתי, רק אמרתי את הריבונות שלהם בשעת נשיאת כפיים, וזה מועיל לו. עכשיו הוא מביא פה הרב לגבי, כמו שמובהר בראשונים, שאפילו בן אדם שחולם אחרי שהוא היה לו צער, ולא יחשוש לזה, אחרי שהוא היה בתענית גם לא יחשוש לזה, והוא אומר, הבן אדם היה לו טיפול שיניים, חלם שלו נופל לו השיניים, זה גם לא יחשוש לזה, כי זה, וגם שהוא היה לפני כיפור, וחלם על כיפור, גם לא יחשוש לזה, והרב אומר, ואשר כן בזמננו אשר נשתנו מאוד סדרי החיים, כי בעוד שבזמנים הקדמונים רוב אדם היו דרים בכפרים ועיירות קטנות, וכמעט שלא היו שומעים חדשות העולם מכל מראות קשות וכדומה. פעם אנשים היו גרים בכפרים, בעריות, לא היו יודעים מה היו חולמים, אולי מקסימום על הפרות היו חולמים, כן, מה שהיו רואים. לא היה להם חלומות של כל מיני, הוא אומר, בזמננו כל אנשי העולם, אף אלו הגרים בכפרים והעיירות שומעים וקוראים כתבי עד אשר ממלאים את גילוניהם בכל מיני מקרים קשים ומרים שקוראים מגמודיהם בכל כתבי תבל ומאורעות קשות ומקשות ועוד לעולם, והאדם אוגר במחשבתו בלי שימת לב כל מיני שמועות רעות וקשות כמעט בכל יום ויום. בן אדם שומע, אפילו אם הוא לא שומע כל מיני דברים, הוא הולך ברחוב, שומע, רואה, הוא דיבר, הוא שמע, הוא סיפר לו, אפילו סיפורי ניסים, אבל בתוך זה יש כל מיני דברים שלא בדיוק שהוא היה צריך לשמוע. והוא גר במחשבתו כל מיני שמועות, ואף על פי שהיה לו במשפחתו שום נזק קשים מהמקרים וקשים מאורות קשות, אך בדרך כלל חושש בליבו מפניהם שהם יגעו בו רחמנא ליצלן. לכן הוא אומר, ובחלום עליהם צפים ועולים הדברים ששמעו קרה יום או אתמול, וגורבים לו לחלומות בעיטה ובלבושים שונים עליהם ועל בני משפחתו. לכן הוא אומר, וכל שכן אנשים פשוטים שמשוקעים בעולם הזה, שהם שומעים ורואים וכל היום הם אנשי הקרני, כן, שיושבים ובטלים, שהם שומעים, והוא אומר במיוחד שאנשים אוכלים כל מיני מאכלים לפני השינה, שדי המאכל עולים ממאה והתבלבלו כוח המדמה, כן? גם זה הוא אומר שזה מבלבל, לכן אין שום בחלומות האלה ואין בהם לחשוש כלל. טוב, הוא מעריך פה הרבה, לכן הוא אומר אפילו כל מיני חלומות שכן צריך להתענות, לא לפחד ולא לדאוג בהם, וישב ויעסוק בתורה, אפילו בשבת, יקרא תהילים ויעסוק בתורה, ושב ורפא לו. יש פה עוד אריכות דברים, אבל